הזמינו אותי לבוא, לדבר על הצלחה ולהראות לכם גם כיצד הדברים האלה קשורים לתרבות ולסל, כן, לאותה למידה חברתית, רגשית. אני לא מומחה להצלחה. אני, לא באמת, כן, אני מומחה לנורוביולוגיה של רגשות, וזה אני מבין, כן? ומן הסתם לא הייתי מעז לדבר איתכם פה, ומשרד החינוך לא היה מזמין אותי לדבר על הצלחה. אלמלא לפני כמה שנים טובות כבר, הייתי היועץ המדעי של הסדרה בערוץ 2, אז איך להצליח בשישה שיעורים, וכדי שלא יהיו ביזיונות בטלוויזיה, לקחתי כמה חודשים ולמדתי את מה שיש למדע להגיד על הצלחה. הדברים שאני אביא לכם היום, אלה דברים ששינו את הדרך שבה אני חושב, או אני מתנהל, על נושא הצלחה, גם עם הילדות והילדים שלי, וגם בכלל כשאני מנסה לעזור לאנשים. אני רק אגיד למען גילוי נאות, בשביל אלה שלא זוכרים, אז אני אזכיר עם מי אני עשיתי את הסדרה הזאת, עם עורך דין גולן פישל הצליח או לא הצליח, זה אני משאיר לכם לשפוט. ואני, ברשותכם, רוצה לגשת לעובדה הברורה, והיא שיותר קשה להצליח היום. מי שדיברו לפניי כבר הזכירו את נושא הקורונה שהגיע משום מקום ונתן לנו שהדברים בעולם משתנים במהירות. וברור לגמרי שהילדים שלנו והילדים שאותם אנחנו מחנכים יצטרכו להתמודד עם מציאות שלא רק שהיא שונה מזאת שאנחנו רואים סביבנו היום, אלא אנחנו לא יכולים בכלל לדמיין אותה. והשאלה כיצד ללמד ולהכשיר ולעודד ילדים להצליח ולשגשג בעולם שאנחנו בכלל יכולים לדמיין איך הוא נראה, כן, בעולם משתנה. אז אני אגיד שאפשר לסכם את כל מה שיש לי להגיד לכם בשני הגדים. ההגד הראשון הוא, וזה נוגע גם לעצמנו, שאנחנו צריכים ללמד אותם לצאת שוב ושוב, כל הזמן, מאזור הנוחות שלהם. לא להיות שם בכלל, כן? תמיד להיות על גבולות המעטפת. ואתם עוד מעט תראו איך האומנות יכולה לעזור להם להיות שם, על הקצה, על המעטפת. הדבר השני שאני רוצה להגיד לכם הוא, וזה חשוב להגיד במערכת החינוך היום וברוחות שמנשבות היום בחינוך הילדים במדינת ישראל, שכדי שהילדים שלנו יוכלו להצליח בעתיד, אנחנו חייבים ללמד אותם להתיידד עם כישלונות, אוקיי? ללמד אותם להיכשל, אוקיי? להיכשל, אני רציני לגמרי. וברשותכם אני רוצה לפוצץ מיתוס לפני שניגש לבשר של הדברים. אנחנו מרבים לשמוע שכל אחד יכול להצליח, שכל אחת ואחד מאיתנו, שכל ילד יכול להיות חתן פרס נובל, אלופת העולם, מנכ"לית של חברת הייטק, להגיע לפסגת התחום שבו הם ירצו להצליח. יש ספר, ספר מאוד פופולרי שנקרא סוד. אני מתכבד לשאול אתכם, מי קרא או קרא את הספר הזה, הסוד? או, אני רואה הרבה ידיים, זה לא טוב, חבר'ה, זה ספר איום ונורא. לא, לא, זה ספר, תשמעו, אני בוא, אני צריך להגיד את האמת. אני אראה לכם פה גם ספרים טובים, דרך אגב, אני אראה לכם פה גם ספרים טובים להמליץ עליהם לילדים ולקרוא אותם בעצמנו. הספר הסוד אומר את הדבר הבא, אוקיי? כדי להצליח בחיים יש סוד. הסוד הזה היה ידוע רק ליחידי סגולה, והיום הסוד הזה, אתם יכולים לקנות אותו בכיכר הרכה, שמים את הספר ליד הקופה. הספר בלי ספק עזר למי שכתבה אותו להצליח מאוד. אבל הנה הסוד, אני עושה לכם ספוילר. כדי להצליח בענק, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לחשוב מחשבות חיוביות על הדבר שבו אנחנו רוצים להצליח. ואז, אם רק נחשוב מחשבות מספיק חיוביות, אז העולם ישלח לנו את מה שאנחנו רוצים. ואני אתן לכם דוגמה אמיתית מהספר, אוקיי? לדוגמה, אומרים הספר, נגיד שאת רוצה מכונית שאין לך כסף לרכוש אותה, אוקיי? מציע הספר, ואתם יכולים לראות שהספר הזה לא נכתב על אלה שמתגוררים בתל אביב, כן? מציע הספר, תכיני מקום חנייה למכונית שאין לך כסף לרכוש אותה. לך תסביר להם שמקום חנייה בתל אביב יותר יקר מהאוטו, אבל נגיד, כן, תכיני מקום חנייה, ואז את כבר תראי לבד שהמכונית תתממש לך במקום החנייה. אתם יודעים מה הבעיה? זה לא עובד. ניסיתי, זה לא עובד.
וכאן צר לי להחזיר אתכם, אני לא חושב שכל ילדה וכל ילד וכל אחת ואחד מאיתנו יכולים להיות שיעני העולם בתחום שבו הם רוצים להיות. זה המצב, וכדאי שנתרגל אליו, וכדאי שגם נסביר את זה להם. אז מה כן, אוקיי? אז מה כן? אני רוצה להגיד שלושה דברים. אני חושב שעל הראשון ואולי גם על השני נסכים, השלישי לפחות לי היה חדש, אוקיי? הדבר הראשון שאני רוצה להגיד זה שכל אחת ואחד מאיתנו יכולים להצליח יותר. הדבר השני שאני רוצה להגיד זה שיש בין הילדים והילדות שלנו רבות ורבים שיוכלו להצליח בענק, כן? אם הם יעשו את מה שצריך. לא כולם, אבל רבים מאוד מהם, אוקיי? יוכלו להצליח בענק. ומה שהכי חשוב, ואלה הדברים שהיו חידושים בשבילי, ואני מקבל להעביר את זה גם לכם, שמה שדרוש כדי להצליח בענק בעולם משתנה הוא מאוד מאוד שונה ממה שסיפרו לנו. ואני חילקתי את הדברים שלי בעצם לשישה לקחים, אם תרצו. שישה שיעורים על הצלחה, שאני מקווה שנוכל להעביר גם הלאה. לילדות ולילדים, אולי לעצמנו. הלקח הראשון קראתי לו הלקח מן המיליונריות. והלקח הזה, כי אמרנו, evidence-based success, כן, אני רוצה להראות לכם לא רק מה אני ממליץ, אלא גם על סמך מה אני ממליץ את זה. כמו שאנחנו מחויבים לרפואה מבוססת ראיות, תחשבו על ההצעה הזאת בתור הצלחה מבוססת ראיות, אוקיי? אז מה זה הלקח מן המיליונריות? אז תראו, יש משהו משותף לאנשים שהם בפסגת התחום שלהם, אנחנו יודעים את זה, כי העיתון טיים שכל שנה בוחר את 100 אנשים והאנשים המצליחות המצליחים ביותר בעולם, שנה אחת שלח להם שאלון על הילדות שלהם. והייתה תכונה מסוימת שאפיינה את הילדות של רוב האנשים והאנשים המצליחים האלה, וכדי להגיע לה אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה, אלה שנמצאים פה עכשיו. כשאתן הייתם ילדות וילדים, איך הגעתם אחרי הצהריים לחברות והחברים שלכם, לתנועת הנוער, לחוגים, אולי למוזיאון, איך הגעתם? ברגל. ברגל, באוטובוס, באופניים. איך מגיעות הילדות והילדים שלכם? נכון? אבא ואמא הסעות? אמא ואבא הסעות? אוקיי, עכשיו תראו, זאת נקודה חשובה, אוקיי? אינו דומה ילד שהגיע ברגל או באוטובוס לילד שאימא שלו לקחה אותו. מדוע? כי ילד שאימא שלו לוקחת אותו יכול להיכנס עם הסמארטפון שלו לתוך האוטו של אימא, נוסעים, באיזשהו שלב אימא אומרת, הגענו חמודי, ואז הוא יוצא, הולך, נכון? כן? ילד שהולך ברגל צריך לעשות משהו אחר לגמרי. הוא צריך לנהל את עצמו. וזה מה שאנחנו צריכים ללמד את הילדים שלנו. אנחנו לא עושים להם טובה כשאנחנו מנהלים אותם, גם כשאנחנו מנהלים אותם בהצלחה, גם כשאנחנו מנהלים אותם לטובתם. תראו, בעצם הרבה מאוד ממה שההורים המודרניים מנסים לעודד את הילדים שלהם, זה לשאול את השאלה, מי אני? מי אני? איזה מין בן אדם אני? מה מתאים לי? מה אני אוהבת? מה אני רוצה? אלה שאלות טובות וחשובות. אבל יש שאלה שלעניות דעתי חשובה יותר, והילד שהלך ברגל היה צריך לשאול את עצמו את השאלה הזאת כל הזמן, וגם הילד שנסע באוטובוס דרך אגב, כי הוא חייב כל הזמן להשכיח שהוא לא מפספס את התחנה. אז הוא חייב כל הזמן לשאול את עצמו את השאלה, איפה אני? לא מי אני, איפה אני, כן? מי אני זה אומר להסתכל פנימה. איפה אני זה אומר להסתכל החוצה. והרבה מאוד מהלמידה הרגשית החברתית עוסקת בהסתכלות פנימה, אבל לא רק. גם בהסתכלות החוצה. חשוב מאוד שנלמד את הילדים שלנו להסתכל גם החוצה. בחוץ קורים הרבה דברים חשובים ומעניינים. איך אנחנו יודעים את הדברים האלה? מתוך אותו מחקר שנקרא מחקר המיליונריות. את הספר הזה לא תרגמו לעברית, כן? ולכן, דרך אגב, את הספר שכתב תומאס סטנלי, כן? סוציולוג שפרסם מחקרים על התכונות שמאפיינות אנשים בארצות הברית שהצליחו בענק, את הספר שהוא כתב על גברים שהיו סלפ-מייד מיליונר, אותו תרגמו לעברית, את הספר על המיליונריות לא תרגמו, עד שאלו אותי למה, אבל הנה הספר באנגלית אם אתם רוצות אותו. ומה שהם סיפרו לו, זה שהם גדלו בסביבה משפחתית תומכת, אבל גם טובעת, demanding. ואנחנו את המילה הזאת, demanding, הוצאנו מהלקסיקון שלנו. אנחנו פחדים שאם נדרוש או נטבע משהו מהילדים שלנו, למשל, אתה צריך להגיע לשם בכוחות עצמך,
יבואו מהמועצה לשלום הילד ויקחו אותנו לבית הסוהר של ההורים, אבל זה לא נכון, זה לא נכון. אני אשתן לכם שאלה אחת פשוטה לשאול את עצמכם. היום זה כבר לא נכון, ותודה למנכ"לית הסתדרות המורים, יפה בן דוד, מזכירת, מנכ"לית, אז בתודות ליפה בן דוד, היום אתם לא יכולים לשאול את השאלה הזאת, אז בואו נשאל את השאלה הזאת לגבי לפני כמה ימים. אם יש לכם בבית ילדה או ילד בין גיל 9 לגיל 18 שהם פחות או יותר בסדר, אז השאלה אליכם זה האם ביום לימודים רגיל הילדה או הילד הזה קמים לבד או שאתם מעירים אותם. ואני אגיד שאם אתם מעירים אותם ואם ההורים מעירים אותם, אז הילדים האלה הפסידו באותו יום לימודים את השיעור הכי חשוב שיעזור להם להצליח בחיים, הרבה יותר חשוב מכל התנ"ך ומכל האלגברה שלימדו אותם בבית הספר באותו יום, אוקיי? כי מה שאנחנו צריכים ללמד את הילדים שלנו זה לא לקום, כן? הם ילדים טובים, כשמעירים אותם הם קמים. אנחנו צריכים ללמד אותם לקום לבד. אני אומר לילדים שלי, כן, המסכנים, שעליהם כל הדברים האלה, כן, אני לא רוצה שתקומו, אני רוצה שתקומו לבד. אני לא רוצה משמעת, אני רוצה משמעת עצמית, אוקיי? זה מה שצריך, צריך ללמוד לקום לבד. זה הלקח הראשון. הלקח השני. הלקח השני בעצם עוסק בשאלה למה הדברים האלה נשמעים לנו כל כך מוזרים. ואני קורא לו הלקח מן ההליקופטר. למה אני קורא לו הלקח מן ההליקופטר? בגלל ההורות הישראלית החדשה, הורות הליקופטר. מה פירוש הורות הליקופטר? ההורה הישראלי החדש, על זה יעיד כל מי שהיה לו עסק עם הורים במערכת החינוך בכל כובע, כן? אז ההורה הישראלי החדש מרחף מאחורי הילד שלו כמו הליקופטר, לאן שהילד אף, ההורה אף מאחוריו, צופה קדימה להמשך הציר, מנסה לזהות בעיות לפני שהן מתעוררות, ומטפל בהן כך שהן בכלל לא התעוררו, נכון? ואנחנו עושים את זה רק מאהבה, באמת רק מרצון טוב, כן? לפלס ולסלול את דרכם של הילדים שלנו, ומה צריך לעשות עם ההליקופטר הזה? להפיל אותו. להפיל את ההליקופטר. להפיל את ההליקופטר, כי הורות הליקופטר הורסת הצלחה. זה חשוב, אז אני אומר את זה עוד פעם. הורות הליקופטר הורסת הצלחה. האיש הזה, כן, דונלד רוץ מיליקוט, מגדולי הפסיכואנליטיקאים, אדם שאני באופן אישי מעריץ אותו, הדברים שהוא אמר על גידול ילדים עמדו במבחן הזמן, בניגוד להרבה מאוד ממה שאמרו הקולגים והקולגות שלו, ומיליקוט טבע את הביטוי הנפלא, האם הטובה דיה. The good enough mother. מה פירוש האם הטובה דיה? וכשאני אומר האם הטובה דיה, אני מתכוון גם למורה הטובה דיה, וגם למדריכה, וגם למדריך הטוב דיו, כן? אז בואו ננסה להבין מה זה. אז כדי להבין מה זה, דבר ראשון, אנחנו צריכים להבין מה זה הורה מושלם, או אמא מושלמת. אמא מושלמת, זה לא שהיא לא רוצה כלום מהילדים שלה. היא דורשת בהחלט דברים מהילדים שלה, מה היא דורשת מהם? את מה שהם יודעים לעשות, אוקיי? ואת מה שהם לא יודעים לעשות, אז היא עושה בשבילם, או שהיא דואגת שמישהו אחר יעשה בשבילם, אוקיי? זה הורה מושלם. מה זאת אמא טובה דיה? אז אמא טובה דיה היא דומה מאוד לזה, כן? כי גם היא דורשת מהילדים שלה את מה שהם יודעים לעשות בעצמם, ואת מה שהם לא יודעים לעשות בעצמם, אז או שהיא עושה בשבילם, או שהיא דואגת שמישהו אחר יעשה בשבילם, אבל לא את הכל. מינוס טיפ-טיפה. זאת אומרת, בכל רגע נתון יהיה משהו שהילדים שלה לא יודעים לעשות, אוקיי? והיא תדרוש מהם לעשות אותו, והיא לא תעזור להם. וזה אומר שהילדים האלה יצטרכו להתמחבש, אוקיי? שהם יצטרכו להגדיל ראש, שהם יצטרכו לחשוב מחוץ לקופסה, שהם יצטרכו לנסות להיות עצמאיים, אוקיי? שהם יצטרכו גם להיכשל, אוקיי? כי לא תמיד שיצליח להם. עכשיו אתם תגידו לי, כן, כן, יורם, אבל ככה אפשר להרוס ילד, נכון? כי אם הוא ייכשל, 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 בסוף הוא יתייאש, נכון? הרי בגלל זה אנחנו עושים את ההורות הליקופטר, כי אנחנו לא רוצים שהם ייכשלו אף פעם. אז אני אגיד לכם, אתם צודקים, אוקיי? וכאן נכנס ביטוי אחר מתחום הפסיכואנליזה שעשה לי סדר בהורות ועשה לי סדר בניהול, ואני נותן לכם אותו בתור כלי בהמשך החיים. ואת הביטוי הזה טבע לא ויניקוט, אלא האיש שבעצם השתמש בכל תורתו ולא נתן לו מספיק קרדיט, היינץ קורט. וקורט טבע את הביטוי הנפלא תסכול מיטבי. Optimal frustration. מה זה תסכול מיטבי? זה אומנות ההורות הטובה, זה אומנות המורות הטובה. זאת האומנות של בכל רגע נתון, לגבי כל ילד שלך או שלך, לדעת כמה את יכולה לתסכל אותו עכשיו בלי לשבור אותו.
אוקיי? בשפה נקייה, כן, קוראים לזה לאתגר, לאתגר אותו, אוקיי? לא לתסכל, לאתגר. לאתגר אותו בלי לשבור אותו. עכשיו, זה לא פשוט לדעת מה זה, כן? כי זה, זה, זה נקודה מאוד עדינה, אוקיי? זה לא אותו דבר בהתחלת השנה כמו בסוף השנה. זה לא אותו דבר לילד שהוא התלמיד הכי טוב בכיתה, כמו לילד שנאבק כדי לא להישאר בכיתה, אוקיי? אלה גדלים שמשתנים. אבל אם בעבר אני הייתי מכוון בהורות שלי להורות מושלמת, היום אני מכוון לתסכול מיטבי. כמה אני יכול לתסכל את הילדה או את הילד הזה, כמה אני יכול לאתגר אותם בלי לשבור אותם. אם אתם רוצים כלל אצבע כמה לעשות את זה, ואני אגיד לזה גם בהמשך, אז הכלל יהיה בערך, שהם יצליחו בערך בשני שליש מהמקרים, אוקיי? אז תנו להם, עוד פעם, זה משתנה מילד לילד, תנו להם להצליח בפעמיים מתוך שלוש. אבל זה אומר שתיתנו להם להיקשר גם, ולהיקשר מספר לא מבוטל של פעמים. עכשיו אני מגיע ללקח השלישי, והלקח הזה קשור ישירות לאומנות, כי זה בעצם משהו שאותו צריך בשביל להצליח הצלחה יוצאת דופן. אני עוד מעט אראה לכם שאי-קיו גבוה זה לא הדבר החשוב ביותר, זה דבר נחמד, אבל זה nice to have, אבל יש משהו אחר שהוא master, ודווקא אותו אפשר ללמוד מאומנות ואומנים, אוקיי? ולכן קראתי לו הלקח מן הכנרים, וכאן אני רוצה להמליץ לכם על ספר שאותו כן שווה לקרוא, למרות שאני לא מסכים עם כל מה שכתוב בו, הספר של מלקולם גלדוול, מצוינים, Outliers, שבו הוא מביא את הסיפור שאני עכשיו אספר לכם. וזה סיפור המעשה. הוא קורא לו כלל 10,000 השעות, כי הכלל הזה בעצם אומר, להצלחה יוצאת דופן, דרוש אימון יוצא דופן, ובלעדיו אין הצלחה. איך אנחנו יודעים את זה? כן? אז בגלל מחקר נהדר שעשה חוקר מאוניברסיטת פלורידה בשם אנדרס אריקסון, שלקח את האקדמיה למוזיקה של ברלין, בלי ספק אחד מהמוסדות לחינוך מוזיקלי הטובים ביותר בעולם, זה בג'וליארד, אולי נמצאים בפסגה, והוא ניצל את העובדה שהגרמנים אף פעם לא זורקים שום דבר. Okay? הכל הם כותבים, הכל הם שומרים, הכל הם מקטלגים, הכל הם מתייקים. וכך אפשר היה להסתכל על התיקים האישיים של בוגרי האקדמיה למוזיקה במגמת כינור, האקדמיה של ברלין במגמת כינור, שבגרו לפני 30-40 שנה, ולחלק אותם שאותם החוקרים חילקו לשלוש קבוצות. קבוצה אחת היו המאסטרואים, הסולנים, הכוכבים, כן, האנשים שהגיעו לפסגה. הקבוצה השנייה היו הטובים. זאת אלה שלא היו כנר ראשון בתזמורת אירופאית גדולה, אבל היו כנר מן המניין בתזמורת אירופאית גדולה. בניגוד לישראל, באירופה זה גם מאוד מאוד מכובד וזה גם מאוד מאוד משתלם. והקבוצה השלישית, תסלחו לי, באמת תסלחו לי, היו המורים למוזיקה. אוקיי? אלה שלא הצליחו להתקבל בתור כנרים מן המניין, ולכן הם צריכים ללמד ידים. והחוקרים שאלו את השאלה, כמה אחורה אנחנו יכולים ללכת בתיקים האישיים שלהם באקדמיה כדי לזהות מי בעוד 40 שנה יהיו המאסטרואים. עכשיו, יחשבו לתומם שאלה פשוט היו הילדים היותר מוכשרים, כן? שכבר בהתחלה, כן, ראו עליהם את הפוטנציאל האדיר שלהם, וזה לא היה נכון, אוקיי? כל הילדים, זה לא היה שום הבדל בין הכוכבים של עוד 30 שנה ובין המורים למוזיקה של עוד 30 שנה מבחינת הציוני הכניסה שלהם לאקדמיה, חוות הדעת שלהם, מה שאמרו עליהם המורים שלהם בשנים הראשונות, לא הייתה שום דרך להבדיל ביניהם, אוקיי? עד גיל 8 לא היה שום הבדל בין שלושת הקבוצות, ואז התחילו להתגלות ההבדלים. מה היו ההבדלים? הכוכבים פשוט התאמנו יותר שעות לבד אחרי הצהריים. זה חשוב וזה, אני אגיד את זה עוד הפעם. מה שאפיין את הכוכבים זה שהם התאמנו יותר שעות לבד אחרי הצהריים, ומאחר שהגרמנים גרמנים, כן, אז היה שם, וכל פעם שילד כזה, הייתה להם תוכנית מאוד עשירה עד שעה 4, בשעה 4 הם שוחררו, אבל כל פעם שילד כזה תרגל לבד איזו יצירה, היה שם איזה מורה שהסתכל עליו וציין את זה, וככה אפשר היה לעבור לתיק האישי שלהם, פשוט לספור את מספר השעות. לא היה אף אחד מבין הסולנים שהיו לו פחות מ-10,000 שעות של תרגול ברזומה שלו. לטובים היו בערך 8,000, ולמורים למוזיקה היו בערך 4,000. עכשיו, רק כשנקבל מושג מה זה 10,000 שעות, אז שנה, שנה אחת, זה 8,760 שעות. זאת אומרת, ילד כזה, עד גיל 20, בילה יותר משנה נטו, 365, 24, 7, ככה עם הכינור, אוקיי? לא פשוט.
אבל זה מה שצריך להצלחה יוצאת דופן, אוקיי? וגלדמן קרא לזה כלל 10,000 השעות, והראה שזה קורה בעוד הרבה מאוד תחומים שבהם מיומנות מאוד מאוד חשובה. זה קורה בספורט, זה קורה אפילו בתכנות מחשבים, אבל כשגלדמן פרסם את הספר, היו בין הטובים כאלה שהיו להם 10,000 שעות, אבל היה משהו אחר שאפיין את הילדים האלה שיהיו בעוד 40 שנה המאסטרואים, וזה עוד פעם נוגע ליציאה מאזור הנוחות. מה שעשו הטובים, אוקיי, זה הם לקחו יצירה שהם לא ידעו לנגן אותה, וניגמו אותה שוב ושוב ושוב ושוב, עד שהם ידעו לנגן אותה ב-100%, ידעו לנגן אותה מושלם. וזה אומר שהם בילו את רוב הזמן על לקחת יצירה שהם כבר ידעו לנגן אותה ב-95% וללטש אותה עד הסוף כדי שהם יוכלו לנגן אותה ב-100%, אוקיי? לא זאת הדרך. מה שעשו אלה שבעוד 40 שנה היו מאסטרואים, זה מה שקרא לו אקסון deliberate training. זאת אומרת, הם לקחו יצירה שהם לא יודעים לנגן בכלל, ניגנו אותה עד שהם ידעו לנגן אותה פחות או יותר בסדר, 80%, ואז לקחו, עזבו אותה ולקחו יצירה יותר קשה שאותה לא ידעו לנגן בכלל, וגם אותה. זאת אומרת, כל הזמן עבדו מחוץ לאזור הנוחות שלהם. הם כל הזמן אתגרו את עצמם, הם כל הזמן נתנו לעצמם אתגרים קשים, זה מה שצריך, אוקיי? ואם נחשוב על זה רגע, אז בשביל לנגן לבד 10,000 שעות, מי שאף אחד אומר לך לעשות את זה, ילד צריך משמעת עצמית יוצאת דופן, וזה מאוד חשוב להצלחה יוצאת דופן, יותר חשוב מה-IQ. איך אנחנו יודעים? בגלל מבחן המרשמלו. זוכרים את מבחן המרשמלו? מבחן המרשמלו זה דבר נפלא. לפני 52 שנה, וולטר מישל, שהיה אז פסיכולוג חברתי מתחיל באוניברסיטת סטנפורד, עושה מבחן, הוא לוקח את החברים והחברות של הבנות שלו, שלמדו בגני הילדים של אנשי הסגל של סטנפורד, מביא אותם אליו למעבדה, עושה להם מבחן IQ, נותן להם מבחן וקסטר, אוקיי? אז הוא יודע מה ה-IQ שלהם. ואז הוא אומר לילדים, תודה שבאת, בתור פרס, עכשיו שעשית את המבחן הזה, אנחנו רוצים לתת לך מרשמלו. הנה מרשמלו, כן? שמנו אותו בצלחת, ואז הוא עוזר את המחקר שלו, הוא אומר לילד, המרשמלו הזה בשבילך. יכול לאכול אותו. אני עכשיו צריך ללכת, אני עוד מעט אחזור. אם תתאפק ולא תאכל אותו, עד שאני חוזר, אז אני אתן לך עוד אחד. יהיו לך שני מרשמלו. אבל אם תאכל אותו עכשיו, אז זה בסדר, כן? אתה יכול לאכול אותו בשבילך, ואז אני לא אתן לך עוד אחד. ואז החוקר יוצא. עכשיו, הילד המסכן לא יודע שני דברים. הדבר הראשון שהילד המסכן לא יודע, זה דרך אגב הספר בעברית, הוא תורגם לעברית, מאוד מאוד ממליץ עליו. עכשיו, הילד המסכן לא יודע שני דברים. הוא לא יודע, כן, מתי יחזור החוקר, והוא גם לא יודע שמצלמים אותו. צילמו אותם דרך מצלמה חד כיוונית, אוקיי? עכשיו, אמרו להם גם לילדים, הכלי הכי טוב, אתם תכף תראו את זה כי אני הולך להראות לכם סרטון, אמרו לילדים לא לזוז מהכיסא, אוקיי? למה? כי אחת הדרכים הכי טובות להתגבר על פיתויים זה להסיח את דעתנו, אוקיי? לא רצו שהם יסיחו את דעתם, רצו שיהיה תקוע להם בפרצוף. אז אמרו להם לא לזוז מהכיסא, אוקיי? וכמה זמן זה לקח? רבע שעה. רבע שעה זה המון זמן, אוקיי? שניים מתוך שלושה ילדים לא עמדו בפיתוי ואכלו את המרשמלו. טעות איומה. איך אנחנו יודעים שזו טעות איומה? כי מאז עברו 50 שנה ואנחנו יודעים מה קרה לילדים האלה. וכשמי שעקב אחריהם, הוא גילה הבדלים מצמררים בין אלה שאכלו את המרשמלו ובין אלה שלא אכלו את המרשמלו, בגיל 4, כן? אלה שלא אכלו את המרשמלו, אוקיי? אז היו להם ציונים יותר טובים בבית הספר. הם קיבלו 210 יותר נקודות ב-SAT, שזה כמו אצלנו, הפסיכומטרי זה 800 נקודות, אז 210 נקודות עושה את כל ההבדל לגבי מה תלמד באוניברסיטה. בשנות ה-20 שלהם הם היו יותר משכילים, בשלהי שנות ה-20, כשעשו להם מבחנים של תפקוד תחת לחץ, אלה שלפני 20 שנה לא אכלו את המרשמלו, היו יותר חסינים, ומה שהרבה יותר חשוב, זה בשנות ה-30 שלהם הם גם היו יותר מאושרים. כי הרי עם כל הכבוד להצלחה, מה שאנחנו באמת רוצים, אנחנו לא רוצים ילד מצליח ואומלל, אנחנו רוצים ילד מאושר. אבל אלה שהצליחו גם היו יותר מאושרים, כנראה כי החיים שלהם נראו יותר כמו שהם רצו. הם עבדו בעבודה שהם רצו, הם קיבלו את מה שהם רצו, אז הם יותר מאושרים. ולמה זה חשוב? כי כמו שאמרתי לכם, הוא מדד להם גם IQ. והקשר, הקורלציה, בין השאלה אם אחת המרשמלו או לא, לבין ההצלחה העתידית שלך, הייתה הרבה יותר גדולה מאשר הקשר בין ה-IQ להצלחה. זה לא שה-IQ היה רע, זה היה טוב, אבל הוא היה nice to have, אוקיי? הוא לא היה must have. כן? אבל יכולת משמעת עצמית, זה היה הרבה יותר חשוב.
עצמית אפשר ללמוד ולמד, וזאת הסיבה שהילדים שלי קמים לבד בבוקר. כן? עכשיו אני אראה לכם סרטון. תסתכלו על הסרטון, תסתכלו על הילדים האלה, תחשבו עלינו, ורק תזכרו דבר אחד. מרשמלו מכיל גומי סינתטי וצבעי מאכל, אוקיי? אין שם שום דבר טוב, אבל יש לו ריח נהדר, אוקיי? תזכרו את זה, בואו נסתכל. ישפר את החיים שלנו, יביא אותנו לארץ המובטחת, אוקיי? בהתחלה יעשה לנו רע. ילדים עם סף תסכול נמוך לא יוכלו לטפס על ההר הזה, אוקיי? הם יתגלשו חזרה אחורה. ואנחנו צריכים לחשל ולחסן את הילדים שלנו כדי שהם ידעו להתגבר על קשיים ולראות רחוק שזה בעצם דחיית סיפוקים. אתה מוכן לחסוך עכשיו כדי שיהיה לך בעתיד. אתה מוכן לעבוד קשה עכשיו כדי שתוכל להרוויח בעתיד. זה הדבר החשוב, אוקיי? אוקיי, הלקח הבא. הלקח הבא הוא לקח מהפאזל. וכאן אני רוצה לדבר איתכם על חיזוק חיובי, שהוא חשוב, אבל הוא לא הכי חשוב. יש דברים יותר חשובים וצריך להיזהר איתו. החוקרת שעשתה את זה דיברה על שני סוגי הלכי רוח, growth mindset ו-fixed mindset. growth mindset זה להגיד, אני יכול ללמוד מה שאני רוצה, כן? כשקשה לי, אני ממשיך, אני אוהב לאתגר את עצמי, כשאני נכשל, אני לומד מזה. תגידו לי שעבדתי קשה, ההצלחה שלך זה ההשראה שלי, ומה שיקבע את ההצלחה שלי זה הגישה שלי והמאמץ שלי. זה טוב. מה רע? מה שרע זה להגיד או שאני טוב בזה או שאני לא טוב בזה. כשאני מתוסכל, אני נכנע, אני לא נוסע יותר. תגידו לי שאני חכם, אני לא אוהב שמאתגרים אותי. אם אתה מצליח, זה מאיים עליי. ומה שיקבע את ההצלחה שלי זה היכולות שלי. עכשיו, אחרי כל הפילוסופיה הזאת, איך אני יודע את מה זה דרך אגב הספר, אל שאלו אותי איך תרגמו את מיינדסט לכוחה של נחישות, אבל כך תרגמו אותו, ספר מצוין של קארול דוויק, באמת ממליץ עליו. מה שהיא מתארת שם בין היתר זה את הניסוי הקלאסי הבא. היא לקחה 400 ילדות וילדים אמריקאים בגיל 10, נתנה להם לפתור פאזל שילד בן 10 מסוגל לפתור. ולכן כולם פתרו אותו. וכשהם פתרו אותו, אז היא ל-200 מהם אמרה, איזה יופי, הצלחת, אתה בטח נורא חכם, נכון? חיזוק חיובי. לחצי השני היא אמרה, איזה יופי, הצלחת, הצלחת, את בטח מאוד התאמצת, אוקיי? זה ההבדל היחיד, כן? אתה בטח מאוד חכם, אתה בטח מאוד התאמצת, אוקיי? ואז היא אומרת לכל 400 הילדים, אחד אחד, היא אומרת להם, תראו, יש לי פה עוד פאזל, יותר קשה, רוצים גם אותו? אוקיי? ואז מה קורה? מבין הילדים שלפני רגע היא אמרה להם, אתה נורא חכם, 50% לא מוכנים לגעת בפאזל החדש. למה? הם מפחדים להיכשל, הם רוצים לפרוש בשיא, אוקיי? הם לא רוצים להחזב, הם לא רוצים להתאכזב, אוקיי? לעומת זאת, כמעט כל הילדים שלפני רגע אמרה להם, אתה בטח התאמצת מאוד, אוקיי? מוכנים לעשות את זה. עכשיו, אבל לא רק זה, אלא הם באמת הצליחו יותר. זה כשהיא השוותה את ההצלחות של אותם 50% מאלה שהיא אמרה להם, אתה נורא חכם, כן? לאלה שהיא אמרה להם לפני רגע, וכן היו מוכנים לעשות את זה, ל-90% שהיא אמרה להם, אתה בטח מאוד התאמצת, אז אלה שמאוד התאמצו, הצליחו יותר, כן? זה היה פסיל יותר קשה, לא כל הילדים פתרו אותו. אלה שלפני רגע אמרו להם, התאמצת, יותר הצליחו. על אמת יותר הצליחו. למה? בגלל מה שקרה כשהם לא הצליחו. כי הילד שלא הצליח, הילד שאמרו לו לפני רגע, אתה נורא חכם, מנסה, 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 זה לא מסתדר לו. ואז הוא אומר לעצמו, אוי, אני לא מצליח, אני בטח לא כזה חכם. אז הוא מפסיק. הילד שאמרו לו, אתה בטח מאוד התאמץ, אתה מנסה, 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 וגם לא זה לא הולך. זה פאזל מאוד קשה. הוא לא מצליח. ואז הוא אומר לעצמו, אוי, אני לא מצליח. כנראה שלא התאמצתי מספיק. אבל להתאמץ אני יודע, אז אני אתאמץ עוד קצת. מתאמצים, מתאמצים, חלק מהם הצליחו. וזאת הנקודה החשובה, אוקיי? אתה צריך להיות מוכן להשקיע מאמצים גם כשלא הכל הולך לך, וזה מביא אותי ללקח האחרון שהבטחתי לכם, וזה הלקח על הכישלון, אוקיי? מהכישלון, ולמה חשוב שהילדים שלנו ייכשלו? במידה, במידה, אוקיי? אז אני אשאל אתכם ככה, מה משותף למנחם בגין, לווינסטון צ'רצ'יל ולסטיב ג'ובס? והתשובה היא כישלונות חוזרים ומהדהדים. מנחם בגין רץ 6 פעמים לראשות ממשלת ישראל, כולם מנצחים אותו. בן גוריון מנצח אותו, משה שרת מנצח אותו, לוי אשכול מנצח אותו, גולדה מאיר מנצחת אותו, יצחק רבין מנצח אותו, כולם, בפעם הראשונה, כולם מנצחים אותו, אוקיי? אבל הוא ממשיך לרוץ, ובסופו של דבר מצליח להתגבר הפרס ולהיות ראש ממשלה. את סטיב ג'ובס פיתרו מאפל. סטיב ג'ובס פוטר מהחברה שהוא עצמה, זה לא פגע במיליארדים שלו, אבל זה היה ביזיון גדול.
הוא ממשיך לעבוד, מייצר, בונה חברה קטנה אחרת, נקראת נקסט, עושה טכנולוגיה פורצת דרך, אפל קונה את נקסט, וסטיב ג'ובס חוזר להיות המנכ"ל של אפל, ווינסטון צ'רצ'יל היה בשנות ה-30 שלו כבר מישהו שעתידו נחשב מאחוריו. כן? שיא הקריירה שלו היה דומה מלחמת העולם הראשונה, הוא היה שר הימייה, הוא היה אחראי על הקטסטרופה האיומה של גליפולי, ששם 40,000 אוסטרלים וניו זילנדים נהרגו סתם ככה, כן? אחרי המלחמה דאח או חבור, אף אחד לא בחר בו לקבינט, אבל הוא המשיך לרוץ, הוא היה חבר כנסת, חבר פרלמנט מהספסלים האחוריים, שישב וצעק שצריך לעצור את גרמניה, ואף אחד לא הקשיב לו, אבל הוא המשיך לרוץ ולהיבחר, 1939, וההמשך ידוע. ולמה זה חשוב, אוקיי? כי אנחנו לא רוצים שאנחנו והילדים שלנו ייכשלו, כי כשנכשלים קורים שלושה דברים שכולם נורמליים, אבל הם נורא כואבים, אוקיי? דבר ראשון, מי שנכשל מתבייש. דבר שני, הוא מרגיש כאב, תסכול ועצב, ויש לו ירידה חדה בביטחון העצמי. ומי שאומר לך שהוא מצליח להיכשל ולא להרגיש את כל אלה, פשוט לא מבין כמה הוא נכשל, אוקיי? אבל צריך להיות מסוגלים להיות, לעבור דרך זה ולהמשיך הלאה, אוקיי? אין דבר יותר גרוע מילד שמפחד להיכשל. זה חשוב, אז אני אומר את זה עוד הפעם. אין דבר יותר גרוע מילד שמפחד להיכשל. יותר מזה, המוכנות להיכשל זה בעצם המפתח להצלחה. אותו צ'רצ'יל שלנו, הייתה לו הגדרה נפלאה להצלחה שאני מאמץ אותה בשתי ידיים. איך צ'רצ'יל הגדיר הצלחה? הצלחה היא היכולת לעבור מכישלון לכישלון בלי לאבד את ההתלהבות. אני מזכיר לכם את זה כי זה חשוב, ואני אגיד לכם יותר מזה, כל ההבדל הוא אם אנחנו יכולים להגיד לילד, במקום אני כישלון, להגיד לו, לא, אתה לא כישלון, אתה נכשלת. תבינו, הילדים שלנו אומרים לנו, אני כישלון, אז מה אנחנו אומרים לו? לא, אתה לא כישלון, אתה הצלחה. אין פה מנצחים ומפסידים, כולם מנצחים, העיקר ההשתתפות. וזה לא נכון, זה שקר. והילד מבין שזה שקר. אל תגידו לו, אתה הצלחה. תגידו, לא, אתה לא הצלחה, אתה נכשלת. ובוא נבין למה אתה נכשלת. אולי לא התכוננת מספיק. אולי לא התכוננת לדבר הנכון. אולי באמת אין לך שום כישרון בדבר הזה, וכדאי לבחור משהו אחר, שבו יש לך סיכוי להצליח, ולא להמשיך לבזבז את הזמן על הדבר הזה. אבל בוא נבדוק מה קרה פה, כן? תתאבל, תבכה ותמשיך הלאה. אני לא אומר לתת להם להיכשל ולהשאיר אותם בקוצים. הם נכשלים, לחבק אותם, לעודד אותם, להיות איתם, לעזור להם להפסיק לפחד מכישלון. כי, ואני אומר את זה, וזה חשוב, פחד מכישלון הוא תקרת זכוכית להצלחה בעתיד. אני אומר את זה עוד פעם כי זה חשוב. פחד מכישלון, שזה מה שאנחנו עושים להרבה מהילדים שלנו כשאנחנו פותרים להם את כל הבעיות, זה תקרת זכוכית להצלחה בעתיד. מדוע? כי יש רק דרך אחת לא להיכשל לעולם, והיא אף פעם לא לנסות משהו שאתה לא בטוח שתצליח בו. וזה אומר, כן, לעולם לא לצאת מאזור הנוחות שלך. אתה תעשה רק את מה שאתה יודע לעשות. ואז תגיע למצב שבו אתה עושה את מה שאתה יודע לעשות בצורה מושלמת, ואז העולם ישתנה ואתה חסר תועלת, אוקיי? אנשים צריכים שיהיה להם גם אוסף של כישורים שהם לא מה שהם עושים בדיוק, אוקיי? ולא עושים אותם בצורה מושלמת, אבל יש להם את היכולת לרכוש כישורים חדשים, אוקיי? ואת זה אפשר לעשות רק אם אתה מוכן להיכשל, כי זה מה שיקרה לך בהתחלה, אוקיי? בשורה התחתונה, המשוררים והאומנים אומרים את זה הרבה יותר יפה מהפסיכולוגים, עדיף כישלון מפואר וחלומות במגירה. עכשיו תראו, דיברתי איתכם, ועכשיו אני יורד, דיברתי איתכם אמרתי, להגדרה, להצלחה יש רק הגדרה אחת, והיא ההגדרה של הילד, כן, הגדרה של כל אחד מאיתנו לעצמו. ההגדרה שלך, ההגדרה שלך. אנשים רוצים דברים שונים, ילדים שואפים לדברים שונים, וזה בסדר. אבל אנחנו צריכים לחנך את הילדות והילדים שלנו להציב לעצמם מטרה, להגיד להם לעצמם, בזה אני רוצה להצליח. ופה אסור לפספס, זה צריך להיות משהו שהם רוצים ולא מה שאנחנו רוצים. כי אם אמא שלך רוצה שאתה תהיה עורך דין, כן? אתה שונא את זה ואתה רוצה להיות אומן, יכול להיות שבסוף תהיה עורך דין, אבל תהיה אומלל, אוקיי? ולכן פה אסור לפספס. כי אנחנו רוצים שהילד זה מספיק, הוא יאהב את זה, כדי שכמו בגין אחרי שהוא הפסיד בחירות, כמו סטיב ג'ובס אחרי שהעיף אותו מאפל, הוא פשוט כל כך, זה כל כך אהב את הפוליטיקה, וזה כל כך אהב לתכנת מחשבים, שהם כמו ועשו את זה הלאה, כי זה בער בעצמותיהם, וזה מה שאנחנו צריכים, וזה מה שאנחנו צריכים, כן? שהמטרה תהיה משהו שנותן לילד כוח לקום ולעשות את זה בשביל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כי הוא אוהב את זה, אוקיי? אז זהו, גבירותיי ורבותיי, זה מה שהיה לי להגיד לכם, אפשר להצליח.